Opa Elkenstein. Wupp, wupp, wupp. עד היום עשינו בקלות מה שרצינו. את ישראל החרמנו ואף פעם לא ביצינו. ואז הגיע אלקין והכניס לנו את החוק. הוא הלך יותר מדי רחוק. זה גזענות. כי הוא מזן אחר. הוא מקדם את החקיקה בכנסת, זן אחר. פתאום אני כבר לא שולטת את זן אחר. איך הוא דחף לפנים המתנחל לזן אחר. הוא לא רק מדבר. אהיה ואז שמעתי שחוק של אלקין אהיה שוב עבר. אין שוב עבר. ולעשות אהיה מכתף פוליטי כבר אי אפשר. זה מיותר. צריך משאל המסודר. אהיה תביא סיגר. וופה אלקינסטיין. אלקינסטיין. בחירות אני חשבתי שניצחתי כל כך הרבה מנדטים ואף פעם לא הצלחתי לעצור את אלקין או לקדם שום חקיקה ועכשיו חתמתי בלשכה. אמרתי לא מוכן, אני רוצה את הכסף מאירופה, לא מוכן את המקורות לחשוף פה, לא, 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 לא מוכן. רוצה לדפוק התנחלויות, אז בא לי חוק העמותות. אז רק לא אלקין שעושה לנו צרות. איזה צרות? הליכוד לא רק ניצח בבחירות, הוא בא לשלוט ולא עוזרות ההפגנות. הופה אלקין סטייל. אלקין סטייל. Whoop, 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 Elkin style. Whoop, Elkin style. Elkin style. Whoop, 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 Elkin style. Whoop, Elkin style. Whoop, Elkin style.